מי שמנסה היום בעולם להכיר במדינה פלסטינית יקבל מאיתנו תשובה בשטח. לא במסמכים, לא בהחלטות או הצהרות, אלא בעובדות. בעובדות של בתים, בעובדות של שכונות, כבישים ועוד ועוד משפחות יהודיות שבונות חיים. הם ידברו על החלום השקרי הפלסטיני. אנחנו נמשיך לבנות מציאות יהודית מגשימה. המציאות הזו קוברת סופית את רעיון המדינה הפלסטינית. פשוט כי אין במה להכיר ואין למי להכיר. אני קורא מכאן ביום החשוב הזה לראש הממשלה בנימין נתניהו. הגיע העת להכיל את הריבונות הישראלית ביהודה ושומרון באופן מלא, להוריד מהפרק לנצח את רעיון חלוקת הארץ, ולוודא שעד ספטמבר למנהיגים הצבועים באירופה פשוט לא יהיה במה להכיר.